חברים, אני בדרך לבית ספר ויצאתי 10 דקות לפני כי קמנו היום מאוחר. בדרך כלל אמא שלי מקפיצה אותי באוטו כי היא גם ככה לוקחת את אחותי, אז היום הלכתי ברגל כי הם קמו מאוחר ורציתי יש לנו שולחן במסדרון למעלה, איפה שהכיתה שלנו, ויש לי רשת לשולחנות ופינג פונג, אז אני רוצה לתפוס את זה כי פעם שעברה כמעט תפסו לי את זה ובמזל תפסתי. טוב, אז עכשיו עברתי טנגוס, אני עכשיו כמה דקות מגיע, יש לי עוד איזה 6 דקות להגיע, כן, 6 דקות בול. וזהו, אני עכשיו מגיע, הנה הבית ספר ממש כאן, 3 דקות הליכה, זהו, מה זה קטן, זה לא יותר מדי הליכה. הנה הבית ספר שם. טוב, אז אני עוד 30 שניות מגיע, הנה כולם כבר שם, רואה את הבית ספר. בואו נראה אם היא קראה להם לרדת. לא, זה אומר שהיא עוד לא יצאה, זה אומר שאמא שלי עוד לא יצאה, כאילו התכוונתי לפני דודות שלי. אוקיי, אז הייתי במזל שיצאתי עכשיו, וגם נראה לי שיצאתי במזל כי אין פה, הם עוד לא הגיעו. אז רגע, עכשיו אני חושב על זה, הרוב לא באים בימי שישי, אז אני אתפוס. טוב חברים, אז הגעתי לשער, עכשיו אני מחייג לאמא שלי להגיד לה שהגעתי, וזהו, ביי.